הרבה מכם שאלו אותי למה הכלב שלי כל הזמן נושך אותי כשאני משחק איתו, או איך להפסיק את הנשיכות האלה, במיוחד אצל גורים. אז תשימו לב, הסרטון בעצם מנסה להדוף את הכלב ואני כל הזמן בתנועה, מה שגורם לכלב להבין שאני משחק איתו. גם אם אני לא רוצה לשחק איתו, השפת גוף שלי משדרת לו שזה משחק ושהכל בסדר. אני מתעלם, אני לא יוצר קשר עין, אני עומד סטטי, אני מפסיק לזוז כדי לא לעורר יצר ציד אצל הכלב ולא יצר משחק. שימו לב שפה אני מלטף את הכלב כשהוא רגוע, וכשהוא נושך אותי אני עוצר. תכף תראו את זה שוב קורה. אני הופך להיות פחות מעניין, ואז הכלב נרגע באופן אוטומטי, ומה שאני עושה לחזק את ההתנהגות הרגועה הזאתי. תראו איזה יופי, איזה שיפור. וכמובן שאם יש לך